אנחנו ט' עמוד ב' ברבע האחרון של העמוד, דילמות בדיני חמץ שראו לו כמה מאורעות. 9 ציבורים של מצה ואחד של חמץ. מתארת לנו הגמרא מצב היפותטי. לו יצויר שיהיו 9 קבוצות מקום של מצה, אחת של חמץ. בוא נגיד שהמצות לענייננו נראות אותו דבר כמו החמץ, מין פיתה תימנית כזאת שזה נראה ממש המצה שלהם והחמץ כמעט אותו דבר. ואתה עכבר ושקל ולא ידין אני מצה שקל, היא חמץ שקל. ויש לנו עכשיו שאלה, הוא נכנס עם המצה הזאת לתוך הבית, אני לא יודע אם זה מצה או חמץ. היה פה קורבן תודה, קורבן תודה יש 40 לחמים, 30 של מצה ו-10 של חמץ, ותאר לך שהוא לקח מצה אחת מכל החבים, יש פה 4 חבילות נגיד, פה בתיאור יש פה 10 חבילות אפילו, אז אני לא יודע מה להחליט. רש"י אומר שהוויכוח פה, או הדיון פה יהיה לגבי בדיקת חמץ, האם צריך לבדוק עוד פעם את הבית מחמץ. תוספות אומר שהדיון הוא על אכילת חמץ, כי אם אתה מדבר איתי על בדיקה, מה יש פה לדבר על הבדיקה? הבדיקה הרי הוא ביטל, ואנחנו נראה שהגמרא מנסה להוכיח מדין דאורייתא, לכן תוספות אומר שאם אתה משווה לי את השאלה הזאת לשאלה אחרת בדאורייתא, כנראה השאלה היא לגבי אכילה ולא לגבי בדיקה. בואו נראה מה התשובה של הגמרא בשאלה הזאת. לוקחת אותנו הגמרא בכלל לדינים אחרים, סוגיה שנמצאת בכתובות תתוו ומצטטת סוגיה אחרת ביומה. אנחנו כבר דיברנו על זה בסוגיה בחולין, ועוד נדבר על זה בכמה מקומות בשס. התורה לימדה אותנו מושג שנקרא קבוע. כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. מה הכוונה? תראה, לכאורה יש פה 9 קבוצות של מצה. אחת היא של חמץ. אז בהסתברות, תלך אחרי הרוב, אתה שואל אותי, האם החמץ שנכנס, העכבר הכניס חמץ, הוא הכניס מצה? מסתום הכניס מצה, כי יש פה 9 קבוצות של מצה. אבל אף על פי כן, יש דין נוסף שנקרא כל קבוע כמחצה על מחצה דמי, ומיד הגמרא מפנה אותנו לסוגיית החנויות. מה זה סוגיית החנויות? זה סוגיה שהיא ברייתא, כמו שאמרנו, בכתובות תתוו, בחולין צדיקים, בנידה י"ח, כל מיני מקומות בשעה שכבר דנים בסוגיה הזאת, ושם השאלה היא, בן אדם הלך לקנות באיזה חנות, ככה כולו כזה אחוז שרפים, יש לו 4 טלפונים מכל הצדדים, ויש לו טלפון ראשון ושני ושלישי, הוא כבר בדרך חזרה הביתה, פתאום יש לו טלפון מהמצפון. מה רוצה המצפון? אני לא יודע איפה קניתי. אני לא יודע אם זה בחנות הקשרה או בחנות הלא קשרה. עכשיו שאני מתחיל להיזכר, אולי נכנסתי בחנות הזאת, אולי בחנות השנייה, יש שם 10 מוכרות כשר, אחד טרף, ההלכה היא 50-50. לא הולכים פה רוב, אלא אומרים לו, הספק נולד במקום קביעותו. זאת אומרת, בשאלה של החנות, איפה קנית, החנות שקנית, תגיד לי איפה קנית, ואני לא יודע אם קניתי בחנות א' או חנות ב'. מי לימד אותי את המושג הזה שנקרא קבוע? הרי יש פה רוב. תשובה, יש גזירת הכתוב שכתוב בתורה, והרב לא וקם עליו. פירושם של דברים, מה יהיה הדין אם בן אדם יזרוק אבן גדולה, 100 קילו, יזרוק לתוך קבוצת אנשים? בקבוצת האנשים יש 9 ישראלים ואחד גוי, ואחד ימות. ההלכה היא שאנחנו כבית דין לא יכולים להרוג אותו. למה? והרב לא וקם עליו. צריך שיהיה ברור לנו שהתכוון להרוג אותו. כשאחד זרק אבן ואחד עלול להרג, אבל לא ברור לנו שאותו זה שנהרג מתכוון להרוג אותו. יכול להיות שהוא התכוון להרוג את הגוי דווקא. אז ממילא התורה חידשה שבמצב שכזה אני לא פוסק סייף. אני לא אומר שהוא יעבור טוב את יום כיפור, אני לא אומר שזה מעשה כזה שיעבור לסדר היום. זה כבר אבל עניין שמיני, בשמיים ידאגו לו להעביר אותו את מה שצריך להעביר. אנחנו כאן בבית דין בארץ לא יכולים לעשות לו סייף.
האחרונים הסבירו, זה בעצם דין במיעוט. יש לך רוב ומיעוט, אבל המיעוט יש חשיבות כי הוא נמצא במקום מסוים, אז לקחתי את המיעוט ונתתי לו חשיבות יתר, כך כותב שער הישר. זאת אומרת, כיוון שהמיעוט נמצא במקומו, אז התורה חידשה, יסדה, שכאשר המיעוט יש לו חשיבות יותר גדולה מאשר סתם כך דבר שנמצא לי באמצע הרחוב, אני כבר קובע שיש לו גדר של מחצה על מחצה. זאת אומרת, מכניס את זה לספק השקול. כיוון שכך, אז אני לא יודע אם הוא התכוון להרוג את היהודי או את הגוי, ואני לא הורג אותו, בענייננו, אני לא יודע אם זה נכנס מהמצה או מהחמץ, ולכן זה במצה של חייב בדיקה נוספת לפי רש"י. פיתוסות כמובן אסור לאכול אותו. אם כן, אומרת הגמרא, זה היה מקרה ראשון. מקרה שני. מקרה שני, מה יהיה הדין? שני ציבורים, אחד של מצה ואחד של חמץ, שתי קבוצות. אחד מצה, אחד חמץ, ולפניהם שני בתים. אחד בדוק, אחד שאינו בדוק. יש לך שתי קבוצות, יש לך שני בתים, אחד בדוק, אחד שאינו בדוק. ואת ושני עכברים, אחד שקל מצה ואחד שקל חמץ, ולא ידינו, אלה יעיל ואלה יעיל. נו, עכשיו באים בעלי הבתים ושואלים אותנו, מה לעשות? היה פה שתי קבוצות, אחד של חמץ, אחד של מצה. בא עכבר לקח מפה, ועכבר אחר לקח מפה, וכל אחד בחר לו בית. לא שמתי לב איזה לקח לו את החמץ לנו נכנס, והוא שלקח את המצה לנו נכנס. מותר לי לפסוק שאחד הבתים היה בדוק, אליו נכנס העכבר שלקח מצה, זה הבית שלא היה בדוק, אליו נכנס העכבר שלקח חמץ. ככה מותר לי. מאיפה באה לי ההוראת היתר הזאת? תתנה, למדתי משנה, נראה אותה בממדלת בעזרת השם, ראינו אותה ביבמות, נראה אותה עוד פעם בעזרת השם בפייבט שם. שתי קופות, אחת של חולין ואחת של תרומה, ולפניהם שני שאים, אחד של חולין ואחד של תרומה, ונפלו אלו לתוך אלו. תראו, אני יום אחד הלכתי לירקן, יש לו שמה, לצורך ענייננו נגיד, הביאו לו הרבה סחורה מהשוק, או הוא הביא בעצמו, עכשיו צריך לאסר את הסחורה. אז יש לו שם מקומות איפה שהוא מעשר. יש לו שם כזה מגש של התרומה, ויש לו מגש שאותו הוא הולך למכור, של החולין. נו, והוא בא משגיח ומתחיל לעשר. ההוא הרומני, לא היה לו זמן, תפס את החבילה, שם את החבילה השנייה, שם פה. אדון, אדון, מה עשית? מה עשית? מה שמת פה? מה שמת פה? את התרומה או את החולין? לא יודע מה עשית. כיוון שזה רק תרומה דרבנן, פלפלים לא מעשרים מהתורה, אז זה גדר כזה שמותר לי לומר, כך למדתי שם במשנה, מותר לי לומר שמסתום את התרומה הכניס לתרומה ואת החולין הכניס לחולין. אז משם למדתי צורה כזאת של היתר שכאשר מדובר בדרבנן, למרות שבהסתברות זה 50-50, על הספק אני הולך לכולה. כשאני אומר חולין לתוך חולין נפלו ותרומה לתוך תרומה נפלה. אותו דבר בדיקת חמץ שהיא דרבנן לענייננו. אני אומר שהחמץ נכנס לבית שלא בדוק, והמצה נכנסה לבית הבדוק. אמור דאמרינן, שואלת הגמרא, שאני אומר בתרומה דרבנן. טוב, בפלפלים זה עובד. י' עמוד א' אנחנו. אבל בחמץ דאורייתא מי אמרינן. אתה רוצה לומר לי את אותו דין בחמץ דאורייתא? ואת הגמרא, חמץ הוא גם לא דאורייתא כשמדובר פה בשאלת הבדיקה. נתו בדיקת חמץ דאורייתא דרבנן. מדאורייתא בביטול בעלמא סגילא. אז למה יעשה מדאורייתא? אני פותר את הבעיה בביטול. לכן פה העניין הוא גם כולו רק דרבנן. מן העניין לשאול, מה אמרת לי בעצם? אז עכשיו השאלה שלי, כיוון שבית אחד הוא בחזקת בדוק. אם בית בחזקת בדוק ונכנס פה עכבר, אולי העכבר הכניס את החמץ לבית הבדוק? אז תבדוק עוד פעם, זה 3 שעות לוקח. האם אני צריך? יש לי 18 חדרים וגם 5 קומות, בלי מענית. אפילו שאני בדקתי? בדקתי, אבל נכנס לעכבר. אולי הוא נכנס עם חמץ, לך תחפש את החמץ. עכשיו הרי זה חמץ שנכנס, אז לך תדע מה לעשות. השאלה שאנחנו שואלים כרגע, אז מה אמרת לי בעצם? שבמקרה הזה לא צריך לבדוק. למה? מסתום מעכבר אם החמץ נכנס לבית שלא בדוק.
למה מקודם אמרת לי שכן צריך לבדוק? אמרת לי שאם העכבר לקח מאחד מהמוקדים האלה, היו פה 10 מוקדים, 9 של מצה ואחד של חמץ, אמרת לי שאני צריך לבדוק. אז שואלים האחרונים, מה ההבדל בין המקרים? למה במקרה הראשון אמרת שאני צריך לבדוק? במקרה השני החלטת שהחמץ נכנס לבית השני, ואתה מהבית שבדוק לא צריך. מה ההבדל? איפה ואיפה? חס ושלום. תשובה, יש הבדל גדול בין המקרה הראשון לשני. במקרה הראשון נכנס בטוח. כל השאלה, מה נכנס? שאלה, מה נכנס? 50-50, אמרנו, כל קבוע, כמחצה על מחצה. אז בעצם אנחנו, בדרך שראינו את העכבר הולך להיכנס אליך הביתה, כבר פסקנו הלכה שמה שהוא הולך להכניס אליך הביתה זה ספק חמץ. ספק חמץ, אז לא, אין ברירה, צריך לבדוק. לכן במקרה... הביטול היה זאת? לא, הביטול עושה את זה לרבנן, אבל חכמים תקנו בדיקה. אז ממילא אנחנו קובעים שאתה חייב לבדוק. אבל במקרה השני, שם שני עכברים היו. אחד הכניס חמץ לבית אחד, אחד הכניס מצה לבית השני. אולי לבית הזה שהוא כבר בדוק בכלל לא נכנס חמץ, זה כבר סוג ספק אחר. כיוון שאני אומר שפה לא נכנס חמץ, לכן אתה בכלל לא צריך לבדוק. בבית הקודם, המקרה הקודם, נכנס. רק מה, לא ידעתי אם זה חמץ או לא חמץ. קבענו עליו לפני שהוא נכנס שהוא חמץ, אז אתה חייב לבדוק. במקרה הזה, לא בטוח שהוא נכנס אליך הביתה. קבענו שהוא לא נכנס, אז אתה לא צריך. זה למה שלא אומרים, נגיד פעם אחת הוא נכנס, הוא בטוח נכנס גם כמה פעמים, כי יש לו מאורע שמה? זה לא אומרים כרגע, זה עוד נדבר על זה. אתה אומר טוב, בהמשך נדבר על... עכשיו זה הפעם הראשונה. נדבר על הפעם השנייה בהמשך, בעזרת השם. אומרת הגמרא, ציבור אחד של חמץ ולפניו שני בתים דוקים. ואת העכבר ושקל ולא ידינן אילאי על, אילאי על. הנה לך סיפור מהחיים. יש פה חבילת חמץ, העכבר, אנחנו פה דו משפחתי כזה, שתי הדלתות פתוחות לרווחה, בעלי הבית מנקים שם, הכל ככה, ערב פסח, מה שנקרא, ליל בדיקת חמץ, כולם עסוקים, השעה כבר 12 בלילה. אנחנו כבר בדקנו, כבר שטפנו, כבר הכל פנטסטי, ועכשיו העכבר נזכר לבוא. יפה מאוד. שני הבתים בדוקים. טוב, 12 בלילה, אני מתקשר לרב. אדון הרב, נכנס פה עכבר, אני לא יודע אם אצלי או אצל החבר, אני לא יודע. אז בינתיים אני מתקשר לשאול אותך, אדון הרב, אולי נכנס אצלי העכבר, אני לא יודע אם הוא נכנס, אולי אצל החבר. מה אתה אומר, הרב? אני צריך לבדוק או לא צריך לבדוק? הוא אומר לי, הרב, אתה לא צריך. לא צריך. גם החבר מצלצל אליו אחר כך, עבור רבע שעה, גם הוא לא צריך. אבל לאחד הוא בטח נכנס. אין סוף לזה. זה הסוף. לא? שנינו נבדוק אולי. עוד 3 שעות, מה יש? לא, עכשיו אנחנו כבר נשמור שלא יכנסו עכברים. בכל אופן, עכשיו אנחנו עוד היינו בשלב העכברים. הרב אמר שאני לא צריך, אחר כך עוד 10 דקות, הוא התקשר, גם הוא לא צריך, והשאלה היא איך הרב יכול להגיד כאלה דברים. הרי לאחד הבתים הוא בטוח נכנס. לוקחת אותנו הגמרא לטיול, למשנה בסוגיה אחרת מעניינת מאוד. גם היא מופיעה בכתובות ובפסחים, בכמה מישורים, במשנה בתערות בעצם. בואו נראה מה כתוב שם במשנה. שני שבילים, שני אנשים הולכים בשני שבילים. באחד משני השבילים האלה ידוע לנו שיש שם מת קבור לרוחב הרחוב. אם אתה עברת שם, בטוח אתה טמא. ואחר כך אתה הלכת וטיפלת בטהרות כי אתה כהן, וגם אני כהן, ואני הלכתי בשביל השני. טוב, עכשיו באנו ביחד, לי יש מאפייה ולך יש מאפייה, אתה טיפלת בטהרות שלך ואני בשלי, וככה עשינו, מדברים ככה ככה. אז בא הרב אליך לקנות, שואל, תגיד, איך באת, מאיפה הלכת? עברת בשביל הזה? אולי אתה טמא? אולי? טוב, בוא נשאל את הרב, מה הוא אומר? אומר הרב, זה נקרא ספק טומאה ברשות הרבים. ספק טומאה ברשות הרבים, טוב. רבע שעה אחרי זה, גם אני מתקשר. אדון הרב, מה אתה אומר? אני טמא? כל הטהרות שנגעתי בהם טמאים? אומר לי, לא, אתה עברת אמנם בשביל השני, ספק טומאה ברשות הרבים. אדון הרב, משהו פה לא עובד טוב. זה הרי בטוח שאחד משנינו עבר בשביל הטמא, זה בטוח שאחד טמא. איך אתה אומר ששנינו טהורים? מה התשובה?
שכל אחד לפני עצמו כשהוא שואל, אז הוא כנראה עבר בלא טהור, כי זה נקרא ספק טומאה בשעות הרבים טהור. הוא עדין לענייננו, כשכל אחד שואל אם העכבר נכנס אליו, לא, לא נכנס אליו. אומרת הגמרא, זהו המקרה ציבור אחד של חמץ ולפניו שני בתים בדוקים, ועת העכבר ושקל ולא ידין, אני לאי על, אלאי על, לאיזה בית הוא נכנס? היינו שני שבילים, דתנן שני שבילים, אחד תמה ואחד טהור. והלך באחד במעשה טהרות, ובא חברו והלך בשני ועשה טהרות. רב יהודה אומר, אם נשאלו זה בפני זה וזה בפני עצמו, סליחה, זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, טהורים. כל אחד, כמו שאמרתי, שאל רבע שעה אחרי השני. אז בסדר, שניהם טהורים. למה שניהם טהורים? כל אחד ששואל, אז אומרים לו, אתה טהור. אבל אם הם שאלו בבת אחת, זאת כבר בעיה. שניהם טמאים. למה? כי כשאנחנו שואלים בבת אחת, בטוח שאחד מאיתנו טמא, ואנחנו לא יודעים מי, שנינו טמאים. רבי יוסי אומר, בין כך ובין כך, ואם אני לא רואה את ההבדל, הרי ברור לחלוטין שאחד מאיתנו טמא, אי אפשר להתעלם מהמציאות, מה אתה מספר רק חצי מהעובדות? אמר רבא, אני רוצה לומר איפה המחלוקת, כי בסופו של דבר, באמת ספק טומאה ברשות הרבים טהור. אז למה הוא אומר טמא? אמר רבא כך, אולי זה רבי יוחנן אמר את זה, להסביר את המחלוקת. בבת אחת דברי הכל טמאים זה לכולי אלמה. בזה אחר זה דברי הכל טהורים גם לכולי אלמה. איפה המחלוקת? שאחד בא לשאול על עצמו ועל חברו. בא לשאול עליו ועל חברו. רבי יוסי מדמילי לבת אחת. רבי יהודה מדמילי לבזה אחר זה. מה בדיוק המחלוקת? אני באתי לשאול על עצמי וגם על חברי. אבל למעשה הרב שענה את התשובה הוא לא ענה על חברי, רק ענה עליי. אמר לי, אצלך זה בסדר. והוא לא אמר לי שום דבר. אבל איני נשאל אלא על עצמי, אמרתי לרב, מה תהיה עליי? אז כשאני בא לרב, אני אומר לו, מספר לו עליי ועל חברי, אז הוא יכול לענות לי עליי ועל חברי. אם הוא יענה לי עליי ועל חברי, זאת תהיה בעיה. אבל כאשר הוא עונה לי רק על עצמי, ואני אחר כך מתוך הדברים מבין, שמה יהיה הדין של חברי, אני מבין שגם הוא טהור, כי כמו שאני טהור, אז גם אני טהור, כמו שאני טהור, גם הוא טהור. אז ממילא, במצב כזה שאחד בא לשאול, הוא שואל גם על עצמו וגם על חברו, אבל הרב לא עונה לו על חברו, רק הוא מבין את זה לבד, פה נחלקו הדעות. דעה אחת, יש מקום להקל, כיוון שאני שאלתי והוא ענה לי, אז ממילא לי מותר, אחר כך גם לחברי מותר, כי הוא לא אמר לי מה דינו של חברי. הדעה השנייה, שזאת התחמקות ולא על זה נאמר הכולה, במצב שכזה שאני שאלתי אותו על שניהם, אז באמת תמה. וזה בעצם הסיפור שלנו, ולכן במקרה של בדיקת חמץ, אנחנו נפסוק שכאשר אחד שאל וענו לו תשובה, אז לכולי עלמא אם אחד בא לשאול עליו על חברו, אנחנו נלך לכולם, בדיקת חמץ דה רבנן, אז ממילא, כן, אז זה יהיה. אמרנו שבאמת שאם נגיד מת, נוגע בכלי כלשהו, אז... הכלי נוגע בו. הכלי נוגע בו, אז למה שאחד נוגע, אז בכלי, אז הוא גם מתמחים. ככה זה הלך. כי הוא אב הטומאה. דומם. נכון, מי אמר שדומם לו, גם שולחן נטמא. דומם, נטמא. אומרת הגמרא ספק, אל ספק לו, ומה ידין אם יש פה ספק, אם הוא בכלל נכנס. היינו ביקה, פה יש לי עוד סוג של ספק. מה הדין אם אחד הולך בביקה ואני לא בטוח שהוא העיל על המת? פירוש הדברים. ביקה בדרך המכילה 5, 6, 7, 8, 10 שדות, וכל המסומנות, שדה א', שדה ב'. מדובר פה בחורף. בחורף אף אחד לא מטייל בתוך הביקה כיוון שהשדות חרושות וזרועות, ויש שם בוץ ומים. ומה אני אכנס לך, אני אקלקל לך את הזרעים? אז אנשים לא מטיילים שם. בשדה ג' יש שם מת. כולם יודעים שבשדה ג' יש מת. עכשיו, אם אתה תעבור בשדה ג' יכול להיות שאתה תאהיל על המת. מסתום, אף אחד לא עובר שם. אני כן עברתי שם. לבייסה, בהגדרה הלכתית, זה ספק טומאה ברשות היחיד. למה? כי אף אחד לא עובר שם. אני לא יודע אם אני עברתי בשדה ג' או שלא עברתי בשדה ג'. עברתי בביקה באיזשהו מקום. לא בטוח אם עברתי בשדה ג' אז מה הלכה? נחלקו רבי עזר וחכמים. דתנן, הנכנס לביקה בימות הגשמים וטומאה בשדה פלונית ואמר אחד, הלכתי במקום עליו ואיני יודע אם נכנסתי באותה שדה ואם לא נכנסתי, רבי עזר מתאר וחכמים מתאמים.
למה רב לזר מתאר? רב לזר אומר, תראה, יש פה שתי ספקות. ספק אחד, אם בכלל נכנסת לשדה, וגם אם נכנסת לשדה שבו יש את הטומאה, אולי לא האהלת על המת. חכמים אומרים, זה אותו ספק. לא, דווקא. מה יהיה בבדיקת חמץ? בבדיקת חמץ זה דרבנן, אז לכולי עלמא זה ספק נכנס. לא, אם זה רק ספק נכנס, אז לא צריך לבדוק. אז תולים את הספק לכולה. אז אם כן, העכבר לא נכנס לפה, ואין פה בכלל בעיה. אז אם כן, בשאלה אם ספק על, ספק לא על, לבית שכבר בדוק, זה ספק בדיקה דרבנן, ואין בעיה, לא מצריכים אותו לבדוק עוד פעם. שאלה חדשה. על ובדק ולא אשכח. העכבר נכנס שמח וטוב לב, הייתה לו לפה בפה. טוב, הלכתי אחרי שהעכבר, ראיתי שהוא נכנס אליי הביתה, אז הלכתי אחריו. חפש, חפש, 3 שעות אני כבר מחפש, לא מצאתי כלום. אומרת הגמרא, מה לעשות? השעה 3 בלילה, התקשרתי לרב, אדון הרב, 3 בלילה, אומר לי הרב. אתה יודע מה השעה אצלך? אולי השעון אצלך שביצרי, מה קורה אצלך? טוב, בסדר. הרב גם כן לא יושן, יש לו גם עניינים, פסח, הוא צריך להתכונן. כל אופן, אומר לי הרב, זאת פלוקתא רב מאיר ורבנן. מה פלוקתא? היה רב מאיר אומר כל דבר שבחזקת טומאה שידוע. נגיד, יש שם טומאה בגל, אז יש פה איזה גל שיש בו טומאה. לא יודע אם אני יעלתי עליו או לא יעלתי עליו. אז אומר רב מאיר, לעולם הוא בתומתו עד שיוודע לך התומה, אחד, אם תמצא את התומה בסדר, אבל עד שלא תמצא, יכול להיות שהגל הזה תמה ואתה יעלת עליו. חכמים אומרים לא ככה, יש גבול, בודקים, רואים, אם מצאת, מצאת, לא מצאתי, אין, גמרנו, אין פה תומה. היה ידוע, אבל כנראה שהעכבר אכל אותה, וגמרנו, אין פה תומה. אותו דבר אצלנו. אם אתה בדקת לפי חכמים ולא מצאת, אז העכבר אכל את זה או לקח את זה בחזרה למקום אחר. אם כן, זאת התשובה שהוא עלה לי, שלפי שיטת חכמים וכך הלכה, בודקים עד שרואים שאין, ובזה נגמר העניין. שואל את הגמרא שאלה חדשה, על ובדק ואשכח. פתאום בא לו איזו שאלה חדשה מעניינת. הוא אומר, יכול להיות שמה שאני מצאתי זה תלפה של אתמול ששכחתי לשים בצד. מי אמר שזה הלפה שהעכבר הכניס עכשיו? אני בכלל אוהב לאכול פיתות. אז אולי זה הפיתה של אתמול, זה לא הפיתה של היום שהעכבר עכשיו הכניס. איך אני אוכל לדעת שהפיתה שמצאתי זה מה שהעכבר הכניס? אומרת הגמרא שאלה יפה, זאת מחלוקת רבי ורב שמעון בן גמליאל דתניא, השדה שנאבד בקבר הנכנס לתוך הטמא. אולי הוא העיל על המת. נמצא בקבר, אבל אם כבר אני יודע איפה הקבר הנכנס טהור. אני אומר שזה הקבר שנאבד, כנראה שזה הקבר. ובאמת, אם הלכתי בצד השני, אני טעור. כך רבי אומר. רב שמעון בן גמליאל אומר לו, אי אפשר להסתפק בכך, צריך לעשות בדיקה עכשיו על כל השדה, אם באמת אין פה קבר נוסף. הנה לך אותה מחלוקת. האם כשאתה מצאת את הפיתה, צריך עכשיו לעשות עוד פעם בדיקה בכל הבית, אולי יש בכל אופן. כמו שמקודם אמרנו, שאם אני יודע שהעכבר נכנס, צריך לבדוק. שאלה נוספת, הניח 9 ומצא 10, או הניח 9 ומצא 10. אומרת הגמרא, שאלה כזאת יפה, מה השאלה? השאלה היא, יכול להיות שהעשר שהוא עכשיו מצא זה בכלל משהו אחר. והתשע, אולי הרבה עכברים פה לקחו אותם, פיזרו אותם. אז עונה הגמרא, תשובה, גם זה מחלוקת רבי ורבנן, דתניא, הניח מנה ומצא 200, הוא הניח מנה של מעשר שני. פתאום הוא מוצא פה חבילה של 200. אז אומרים לו, רבי אומר לו, זה חולין ומעשר שני מעורבים זה בזה. כנראה מישהו הוסיף פה כסף חולין. חכמים אומרים לו, זאת לא אותה חבילה. חבילה של המאה, לא יודע איפה היא, זה הכל חולין. ככה חכמים אומרים. אם אלה גם פה אצלנו, אם אתה הנחת 9 מצאת 10, זה לא אותה חבילה, תבדוק עוד פעם הכל מההתחלה. הניח 10 ומצא 9, היינו סיפה, אומרת הגמרא, כתוב שם הניח 200 ומצא מנה, מנה מונח, מנה מוטל, דברי רבי. רבי אומר שמה שמצאת מעשרות ובחמץ תחפש רק את הפרוסה האחת, לא צריך יותר. חכמים אומרים, הכל חולין. זאת אומרת, כל מה שהיה הלך, וזה משהו חדש, החמץ תחפש 10 פתיתים שנעלמו.
הניח בזווית זו, מצא בזווית אחרת. הניח את הלחם כאן, מצא אותו שם, מה לעשות? אומרת הגמרא, פלוגתא דרב שמעון בן גמליאל ורבנן דתניא. סיפור אחר אבל דומה, קרדום שעבד בבית, יש לי איזה קרדום שאני שמתי אותו פה, אני לא רואה אותו. אז חכמים אומרים, כל הבית, כל מה שהפריטים בבית טמאים, אתה יודע למה? בטח מישהו רשע נכנס לבית, כתוב שהמרצים הם טמאים, רשעים בטח טמאים, אז זה בטח גנב, רשע, נכנס לך לבית ושם את זה מכאן, שם, לקח, ואולי נגע בהרבה חפצים, אז הוא טימא לך את כל החפצים, אתה כהן מקפיד בכל מיני תומות ותארות, אפילו מעבר לצורך, אז ממילא אתה יש לך בעיה. כשאימא בן גמליאל אומר, לא אומרים את זה. הבית האור שאני אומר, אולי שכחת, והבעל הבית כנראה השאיל אותו למישהו אחר ושכח, או התבלבל, או שנתלו מזווית זו וניח בזווית אחרת ושכח. עכשיו, מי מדבר פה על זוויות, זווית מן דחר שמה? עונה הגמרא, כן, חסרה פה שורה. חיסור מחסרה ואחי קטני, קרדום שעבד בבית, הבית תמה. שאני אומר, אדם תמה נכנס לשם ונתלו. או שהיא ניחו בזווית זו, מצאו בזווית אחרת, הבית תמה, שאני אומר, אדם תמה נכנס לשם ונתנו בזווית זו, וניחו בזווית אחרת, ועל זה רבן שמעון בן גמליאל אומר, שהבית האור, שאני אומר, השאילו לאחר ושכח, או נתנו בזווית זו, וניח בזווית אחרת, ושכח, זה כנראה מה שהיה, מה קורה לגבי חמץ, כיוון שזה רק איסור דה רבנן, פה כל העניין של הבדיקה, אז חוששים שם העכבר עשה, וכיוון שחוששים אז צריך לחוש אולי זה לא זה, אז ממילא לפי רבן שמעון תולים בבן אדם בעצמו שהוא שכח, לא צריך בדיקה. ולפי החולק, לפי חכמים, אנחנו מצריכים בדיקה נוספת. אז יש פה מחלוקת תנאים, האם צריך בדיקה או לא צריך בדיקה בכגון דה, כך אנחנו נאמר בחמץ, זאת אומרת, הניח בזווית זו ומצא בזווית אחרת, נראה פה מחלוקת רבן שמעון בן גמליאל וחכמים כמו שדיברנו. מספרים על רב אליהו חי מייזל, הרב של לודז', היה פעם איזה מודעה, יש שם מודעה, שבת אבדה, יהודי רואה כזאת מודעה, הוא בדיוק מצא שם איזה חבילה של 1,000 שטרות, 1,000 שטרות, טוב. הלך למה שכתוב הכתובת, פותח לו את הדלת, זה גוי אחד. אומר לו, אתה פרסמת מודעה? כן, פרסמתי מודעה, טוב, מצאתי לך את המציאה. כתוב, היה שם גם שיקבלו פרס. יהודי לא לוקח פרסים, אבל טוב, הוא לא הולך בשביל הפרסים. אז הוא סופר את כל השטרות, אומר, חסר פה 200 דולר. טוב, בתן דולר אתה לא מתבייש. לא מספיק זה שהוא עושה ככה. לא, אז הוא דורש אותם, דורש אותם, ותובע אותו בבית משפט שלהם. טוב, היהודי המסכן, לא יודע מה לעשות, 200 דולר זה גם הרבה. יש שם 1,000 שטרות כאלה של 200. זה היה חסר אחד. טוב, אז אמרו לו, לך לעורך דין, תלך לרב, הלך לרב של לודז', אליהו חיים מייזל, והלך לעורך דין. הוא אמר לעורך דין, שמע, אתה תשביע את הגוי שבטוח היה לו 1,000 שטרות של 200. טוב, אז הוא, הגוי הזה, אמר, היה לך 1,000 שטרות? לא, אפילו אחד לא, בטוח 1,000, ספרתי את זה 100 פעמים. אז אמר לו שופט, תראה, היהודי הזה, אתה רואה איזה תמים, הוא רואה חבילה כזאת 1,000 שטרות, במקום לשים בכיס, הולך להחזיר. אז הוא בטח לא משקר. מצד שני, גם הגוי לא משקר, כי גוי לא משקר, מה פתאום שישקר? פשוט מה שקרה זאת, החבילה הזאת היא לא של הגוי, כי הוא הרי נשבע שיש לו 1,000 שטרות. זיקה אותו ולקנה לו את כל החבילה. אומרת הגמרא, ככה כתוב בגמרא, שזה החבילה, זה לא החבילה, זה גמרא. אמר רב, העכבר נכנס בכיכר בפיו, ונכנס אחריו, הוא מצא פירורים. היה לו עוגת חנק, אז הוא מצא פירורים. ואף על פי כן צריך בדיקה, למה? מפני שאין דרכו של עכבר לפרר. תאר לך שהוא מצא כמות של פירורים בדיוק בגודל החתיכה. אז פה רגליים לדבר שלכאורה זה בדיוק זה. אז למה צריך לבדוק עוד פעם? אומרת לך הגמרא, אומר לך רבא, תראי יש פה בעיה אחת קטנה. זה הסיפור הזה יכול להיות טוב עם תינוק, אבל אם הסיפור הזה עם עכבר, עכבר לא מפרר. אם מצאת מפורר, זה כנראה הוא לקח את זה למקום אחר. באמת אומר רבא, אם זה היה תינוק וכיכר בידו ונכנס ומצא פירורים, לא צריך בדיקה,
כי דרכו של תינוק לפרר. ביי רבה. נכנס וכיכר בפיו, ואכבר יוצא וכיכר בפיו. הוא ראה אכבר נכנס, אמר 12 בלילה עד שבדקתי 4 שעות, אבל נעשה נס לשושנים, והוא רואה את האכבר יוצא עם אותה פיתה שהוא נכנס. אז הוא התקשר לרב, באמצע השיחה עם הרב שהאכבר נכנס, פתאום הוא רואה את האכבר יוצא, אמר לו, אדון הרב, כל מה ששאלתי אותך לא שאלה, למה? כי האכבר יוצא עם פיתה. אומר לו הרב, ומי אמר לך שהפיתה שהוא נכנס זה הפיתה שהוא יוצא? אולי הוא נכנס עם אחד, יוצא עם אחרת. מה הלכה? זאת השאלה של הגמרא. מי אמרינה, היינו היידה על והיינו היידה נפיק? או דילמה אחרינה הוא? אז אם כן, אנחנו כרגע באמת מתלבטים האם צריך לבדוק עוד פעם או לא צריך לבדוק עוד פעם. התוספות אומר, אפילו לרבי די אמרו שנמצאו שנאבד, היינו אחד חיישילן דמסתם הראשונה נשאר בבית, וזה אחר שיצא, אולי ככה. מכל פנים, אומרת הגמרא, אז אפילו לפי חכמים בקבר אמרנו שם שימצאו קבר, אז זה אותו קבר. אפילו אחי בבדיקת חמץ, אולי זה לא ככה. אם תמצא לומר, היינו די על והיינו די היפיק, אז אני אשאל אותך עוד שאלה, מה יקרה אם אכבר לבן נכנס וכיכר בפיו, ואכבר שחור יוצא וכיכר בפיו? גם פה אתה תגיד לי שזה אותו דבר. או אולי, אפשר אולי לומר שהשחור לקח מהלבן, השתלט עליו, לקח לו את הפיתה. אולי זה מה שקרה פה? ואם תגיד לי, לא, אכברים זה כמו נמלים, הם לא לוקחים אחד באשם, לוקחים רק מאנשים. אז אולי אכברים לא שקלים מהדד, אז אני אשאל אותך שאלה אחרת. אכבר נכנס וכיכר בפיו וחולדה יוצא וכיכר בפיו, מה קורה עם זה? חולדה בטח לוקחת מהעכברים. עוד דין ואחרי נעול, למה? כי אם היא הייתה תופסת את הכיכר מהעכבר, הייתה תופסת את העכבר ביחד עם הכיכר. וזה שאני רואה שהיא לא תפסה את העכבר, כנראה שזה כיכר אחר. דימית עדה מהעכבר שקלתי, עכבר בפיה ומשתכח. אם תמצא לומר, אולי נאמר, אם היית עדה מהעכבר שקלתי, עכבר בפיה ומשתכח, זאת אומרת כנראה שזה חדש, אז אני שואל אותך שאלה נוספת, מה יהיה הדין? אכבר נכנס וכיכר בפי וחולדה יוצאת וכיכר ואכבר בפי חולדה, רק לא בפה של האכבר, ליד האכבר. מה השאלה? אך ודאי יהיו הוא, האם פה ודאי נאמר שזה האכבר וזה הכיכר שהאכבר הכניס, או אולי לא. אם הכיכר הזה היה אותו כיכר שהאכבר הכניס, אז הכיכר היה לו בפה. למה הכיכר לא בפה שלו? למה הוא ליד הפה, ליד האכבר יש את הכיכר בפה של החולדה? למה ככה? אולי אם היית דעי הוא נאו כיכר בפי האכבר משתכח, אם זה היה אותו כיכר, זה היה נמצא בפה של האכבר והחולדה הייתה תופסת את האכבר. אומרת הגמרא, יכול להיות צד שלישי, עוד דילמה משום ביאטיטה, ביאטוטה הוא דנפל ושקלתה. האכבר אמר וידוי, בשנייה הזאת נפל לו הפרוסה, ואז היא תפסה גם את הפרוסה. זה בהחלט יכול להיות שזו אותה פרוסה. אתה אומר לי, למה הפרוסה לא אצלו בפה? אני יודע למה, לא, אולי פחד פתאום, אז רעד לו הפה, אז נפל לו הפרוסה, זה לא ראיה. הגמרא נשארת בתיקו באשר לשאלה הזאת. אבל השאלה אם אני צריך לבדוק, אתה צודק, אבל יכול להיות שזו הפיתה שהעכבר הכניס, נשארה בפנים, תחפש אותה, שלא תתקל בה באמצע. אבל לא, זה החולדה, אבל העכבר הרי הכניס פיתה, אולי עכשיו היא תפסה אותה, אז הוא ברח. ביי רבה, עוד שאלה, כיכר משמי קורה, צריך סולם להורידה או אין צריך? מי אמרינן כולי, לא אטריכו רבנן, מה זה ייפול לי מלמעלה? אף פעם זה לא נפל. אולי כן ייפול, זיבלין זה נפל ואתה לי בכלל תהיה רוח. אם תגיד שכן, אז מה קורה בבור? פה, אתה יודע, לבור הזה אף פעם לא נכנסתי. מה אתה חושב שאני אכנס פתאום בפסח הזה? אז אם תמצא לומר זיבלין זה נחית לצורכי ואתה לי מכלה, לפעמים אולי כן. אומרת הגמרא, שאלה אחרת אני שואל אותך, כיכר בפי נחש, צריך להביא לוחד נחשים, להוציא, או אין צריך? האם צריך גוי חובר חבר? בגופי אטריכו רבנן בממוני, לא אטריכו רבנן, בדיקת חמץ זה בגופי, או שצריך לחשוש פה גם על הצד, אולי להשקיע פה כספים ללוחד נחשים, או דילמה לא שנה, אולי אם אני ביטלתי, נסגר העניין, אולי לא. אולי לא. אז הגמרא גם בשאלה הזאת נשארת בתיקו, מסתום שכל השאלות האלה, שכיוון שהן דרבנן ואני ביטלתי,
בסופו של דבר יש צד שבכלל זה לא יגיע אף פעם לידי חשש, אז מסתובב שאני לא צריך להשקיע עוד כספים נוספים, לא זהו הציווי של בדיקת חמץ. זה הכל.